לאן צריך ללכת? לפי תפיסתי אין חלופה לרעיון של שתי מדינות לשני העמים. אין לזה חלופה. אני יודע שיש כאלה שמדברים על זה שזה כבר לא אקטואלי, כי יש כל כך הרבה מתנחלים וכי קבעו עובדות בשטח, ולכן בעצם צריך לסגת ולוותר על המאבק הזה ובמקומו להיאבק על, איך אומרים, מדינה אחת שבה תהיה זכות בחירה לכולם והרוב יחליט. אתם יודעים, הרוב דרך אגב בשטחי ארץ ישראל השלמה או פלסטין השלמה, נתונים אחרונים מהשנה, הרוב בשטח הזה הוא ערבי. הרוב בשטח הזה הוא ערבי היום, לא תחזית אלא הוא מציאות. אבל השאלה של המדינה הדו-לאומית היא מבחינה מעשית היא סיסמה לחלוטין ריקה. אותם אנשים שמציעים לנו לוותר על הרעיון של שתי מדינות לשני עמים כאילו בכדי להקל על המלאכה, כי אתם יודעים חבל כבר לריב כי קבעו עובדות, בעצם נמצאים מציעים לקבל שני רעיונות הפוכים שלא יכולים להתקיים ביחד באמת. הרעיון של פלסטין השלמה והרעיון של ארץ ישראל השלמה הם לא אותו רעיון. בכל אחד משני הרעיונות האלה יש עם אחד שהוא עם הדומיננטי ועם שני שהוא במקרה הטוב העם השולי. זה לא אותו רעיון. כך שזו אשליה מוחלטת לחשוב שאם אנחנו נוותר על שתי מדינות לשני עמים עשינו את חיינו יותר פשוטים. הרעיון של המדינה הדו-לאומית הוא רעיון שלא עבד בשום מקום. בתקופה ההיסטורית שלנו יש סיבות מאוד מאוד ברורות למה זה לא עובד. זה לא עובד אפילו בבלגיה שבה היחסים בין הוולונים לבין הפלמים לא רבועים בכל כך הרבה דם כמו היחסים בין היהודים והערבים בארץ. לכן שתי מדינות לשני עמים זו האופציה. שתי מדינות לשני עמים זה כמובן הבסיס של הפתרון, יש הרבה פרטים חשובים שצריך להידרש אליהם. שאלת ירושלים, המודל היחיד שיכול לעבוד הוא שתי בירות בירושלים. שאלת הפליטים, פה אני חושב שהייתה תרומה מאוד גדולה ליוזמת ג'נבה, ואני לא רוצה להתייחס לפרטים של ההצעה של יוזמת ג'נבה, אלא לרציונל שמאחוריה, שמראה שניתן להגיע לנוסחאות שגם קבוצות מרכזיות בחברה הישראלית יסכימו עליהן, וגם דרך אגב מי שברך על יוזמת ג'נבה ונתן לה גיבוי היה לא פחות מאשר יאסר ערפאת עצמו, וגם יאסר ערפאת יכול לתת להם גיבוי. אז יוזמת ג'נבה הראתה שאפילו שאלה כל כך מורכבת וכל כך עדינה כמו שאלת הפליטים ניתנת לפתרון, כאשר הגרעין של הפתרון הוא באמת בהמשך להערה שנאמרה פה של הבחנה בין הזכות שצריך להכיר בה לבין מימוש הזכות שהוא תמיד יחסי. אתם יודעים, אני כמי שלימדתי משפטים לימדתי את הסטודנטים שלי שאנחנו חיים בעולם של זכויות, נכון, אבל אין בעולם שלנו זכויות מוחלטות. לא יכולות להיות זכויות מוחלטות. כל זכות היא זכות יחסית והיא מתמודדת עם זכויות אחרות. לכן הכרה בזכות היא תחילת דרך, היא חשובה, היא סימבולית, היא משמעותית, והיא גם נכונה וצודקת. ומימוש הזכות הוא שאלה אחרת. ופה השאלה של המנגנונים, של איך מממשים ובאיזה צורה מממשים, אמרתי שיוזמת שנבה נתנה לנו מודל אחד, אפשר לחשוב על עוד מודלים רבים אחרים, שיאפשרו לפתור את הבעיה הזאת באופן מעשי.